ויהי אחרי הדברים האלה ויוגד לאברהם לאמור הנה ילדה מילכה גם היא בנים לנחור אחיך את עוץ בחורו ואת בוז אחיו ואת כמואל אבי ארם, ואת כסד ואת חזור, ואת פלדש ואת תדלף, ואת בתואל. ובתואל ילד את רבקה, שמונה אלה ילדה מלכה לנחור אחי אברהם. ופילגשו ושמה ראומה, ותלת גם היא את טבח ואת גחם, ואת תחש ואת מחר.